יש פה מתיחה על פיצה, זה לא קוסטה, תהנו. שלום, מדבר יוסי, איך אפשר לעזור? שלום יוסי, אני רוצה בבקשה 3 מגשי פיצה להזמין אצלכם. בבקשה, של כמה? לארג', מידה, לארג', מדיום, מה יש לכם? יש לנו לארג', אקסטרה לארג', מדיום ואקסטרה אקסטרה לארג'. רגע, אנחנו חברים פה רעבים, תעשה אקסטרה לארג' 3 מגשים. אתה עושה רושם? רשמת? כן, אני עושה, רק שנייה. כן, מה להזמין? ואני רוצה גם תוספות, אז כמה עוד תוספות על 3 פיצה ביחד? זה עוד 20 שקל. רגע, שנייה, אני שואל פה חברים, רגע. אוליביה, qu'est-ce que ça fait de פיצה? בסדר. הוא רוצה פטריות שמפיניון. על פיצה אחת. חכה, אני שואל חבר אחר, רגע. ז'אק! qu'est-ce que פיצה? בסדר, הוא אומר, רגע, שנייה. מה? הוא אומר, הוא רוצה זיתים שחור, בסדר? אוקיי. זיתים שחור, ואני בשבילי אני רוצה ריק, כי אני לא אוהב תוספות, בסדר? בסדר גמור. רגע, שנייה, אני שואל מה הם רוצים לשאול? אוליביה, ז'אק, כספי בפטור. בסדר, הם רוצים בירה, יש לך אולי בירה? לא, אין לנו בירה פה, אנחנו לא מגישים. מה יש לך אולי לשתות? אתה יכול להגיד לי? הלו. אתה יכול להגיד לי אולי איזה מה יש לך לשתות? בבקשה, רוצה להזמין, מהר בבקשה, תודה. רגע. קולה, בסדר, קולה, הוא רוצה קולה, בסדר, תזכח קולה. קולה 3 מגשים, זה יוצא 98 שקל, אדוני. שעה מגיע. שעה, 98, רגע, אבל אני משלם ביורו, מה, אני לא משלם ככה. 80 יורו. 80 יורו? מה אתה עושה, חושב אני צרפתי, אתה מנסה לעבוד עליי? אני לא מבין. אדוני, 80 יורו, אתה רוצה להזמין כן או לא? מה זה 80 יורו? זה מחיר של בן זונה, אתה אורגינל, ככה אני צרפתי, אתה עושה לי מחיר כזה? אדוני, בוא נתחיל מזה שתגיע את הדיבור. אני לא אגיע שום דיבור על הכוס של אמא שלך, מה זה מחיר יקר כזה? אוקיי, בסדר אדוני, תקשיב, זה מה שאנחנו מציעים, אתה לא רוצה תלך פיצה אחרת. תקשיב לי טוב, אתה חתיכת בן צ'רמוטה, בסדר, 80 יורו, אתה יודע מה? בסדר. כמה מגיע? כמה זמן? 80 יורו היה בן של זונה. כמה זמן מגיע פיצה? עוד שעה. עוד שעה? מה זה שעה? אני עושה אמא שלך פעמיים, מה זה שטויות האלה? לא, אני רוצה מהר. בן של זונה, איפה שלי, אמא שלך, איפה אתה נמצא? תקשיב, פה, אני נמצא ברחוב ההדסים 8, זה במלון הילטון פה, אנחנו נמצאים פה 4 חבר'ה, אנחנו רוצים תביא פיצה מהר, אבל ב-80 יורו אני לא מוכן. תקשיב לי טוב, יא בן שרמוטה, תקשיב לי טוב. אם אתה לא פה תוך 20 דקות ואתה לא עושה לי מחיר... תקשיב לי ותקשיב לי טוב, אנחנו אותם מגיעים, אתה רוצה? כן, לא. אתם משפילים אותנו עם מחירים שלכם, מה זה 80 יורו? אנחנו כבר לא מצליחים לעמוד בזה, באים לחופשה בישראל ככה לשלם. אדוני, זה המחיר, לא נעים לך להקציב. אני באמת לא, אני לא יודע מה זה מחיר כזה? תגיד לי, אתה עושה בצחוק אתה? יא בן זונה, זה המחיר, אתה לא רוצה להקציב. בסדר, כמה זמן מגיע? כמה זמן? שעה יא בן זונה, שעה. שעה יא בן זונה? חכה רגע, שנייה רגע. אוליביה, ז'אק, קלוד, ז'ורג' בסדר, גם כאלה. חברים פה אומרים לא מתאים 80 יורו. חכה רגע, אני פה לוקח מועד 5 דקות אני אצלך, לא שעה, 5 דקות אנחנו שורפים לך את המקום עליי. מה אתה נמצא? איפה אתה נמצא? יא בן זונה, אנחנו במכבים 8, אתה רוצה תגיע יא בן של זונה. מכבים 8 בסדר, רגע, תיקחו מונית פה, ז'ורג', קח מונית, ז'ורג'! הוא לוקח מונית, בסדר, 5 דקות אנחנו אצלך, המקום שלך נשרף היום, עליי. לך תזדיין יא בן זונה. בסדר, אנחנו נתראה, יאללה ביי. ביי.